עכשיו. היינו כ-200 מטר ממקום לקראת הטיל יחד עם צוות מתנדבי זק"א אשדוד. איך שנפל הטיל ראינו את השריפה, מיד רצנו למקום. היו הרבה מאוד פיצוצי משנה של גזים כנראה לתוך הרכב. יש קצת נזקים בתוך הבתים, בתוך הבניין. עשינו סריקה מהירה, אין נפגעים ברוך השם. עכשיו אנחנו מקווים שכך יהיה גם בהמשך.